שלום. בשאלה הזו אומרים לנו ש-75 ממספר שווה 300. מהו המספר? קודם כל, אנחנו רוצים לזהות את השאלה. מדובר לנו בשאלת אחוזים. כי מדברים איתנו על אחוזים. באחוזים אמרנו שאנחנו תמיד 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 רוצים לבדוק מהו השלם, האחוז והחלק היחסי. במקרה הזה נתון לנו האחוז, נתון לנו החלק היחסי. אנחנו יכולים להשתמש מצד אחד בנוסחה, ולתת לשלם X בתור נעלם, להציב בנוסחה ולפתור. דרך שנייה היא שימוש בשיטת הצפרדע. טיפ מאוד נחמד, נוח מאוד להשתמש בשיטת הצפרדע כאשר השלם שלנו הוא הנעלם שאנחנו נשאלים עליו. בשיטת הצפרדע אנחנו מציירים טבלה כאשר מצד אחד יש לנו אחוזים ומצד שני מספרים. זה לא באמת משנה האם המספר או האחוז באיזה צד הם נמצאים. אנחנו יודעים ש-75 מהווים לנו 300 ואנחנו רוצים להגיע ל-100% שאנחנו לא יודעים מה זה. עכשיו אנחנו יכולים להתקדם בכפל ובחילוק בלבד. עכשיו אני צריך להגיע איכשהו בכפל וחילוק מ-75 ל-100. איך אנחנו עושים את זה? יש לנו משבצות מאוד מאוד נוחות. נוח מאוד לעבוד עם אחוז, 5% או 10%, כמובן גם עם הכפולות שלהם. במקרה הזה אני יכול לחלק את הכל ב-75, להגיע לאחוז אחד, אבל אז לחלק 300 ב-75 זה קצת קשה. מה שאני יכול לעשות שמאוד נוח לי, להגיע ל-25%, שזה בעצם כפולה של 5%, על ידי חילוק ה-75 ב-3, ואז מאוד נוח לי גם להגיע מה-25 ל-100 על ידי כפל של 4. את אותם הפעולות שעשיתי בטור אחד, אני עושה גם בטור השני. אז חילקתי את ה-75 ב-3, אני מחלק גם את ה-300 ב-3. את התוצאה שלו אני גם כופל ב-4. לכן 100% שווה לי 400%.